ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל, ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, איתנו באולפן מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? תמיד כיף לראות החיוך המקסים שלך. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, תוכנית אקטואליה יהודית, לערב שבת פרשת בחוקותיי תשפ"ד, מסיימים את ספר ויקרא השבת בעזרת השם. ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה של צפת על תוכנית שיעור שהוא העביר בישיבת צפת על מלכות וגאולה. מרתק ביותר, באמת מרתק ביותר. בבקשה מורנו ורבנו, אנחנו מתרגשים לשמוע. פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. רובה דירובה לא היו במירון. אבל ממה שראיתי, היה כל כך הרבה הדלקות ברחבי הארץ, בכל מקום ומקום, אלפים ורבבות. אני ראיתי, רק ראיתי מה יש בצפת, אבל שמעתי מה יש במקומות אחרים. אני חושב שהשנה היו הדלקות לכבוד רבי שמעון, ולימוד תורה של תורתו של רבי שמעון הרבה יותר מכל שנה אחרת. אנחנו עכשיו באמצע המלחמה. והמלחמה הזאת היא מלחמה שמהדהדת בעולם כולו. יש עמים רבים שנהנים לקיים את מה שכתוב ברש"י הראשון של בראשית, להגיד לנו ליסטים אתם, ממש מתלהבים על זה ולא מכירים את מה שכתוב, שיש מצוות עשה מן התורה, לדעת שהארץ הזאת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, רוצה נותן להם, רוצה נותן לנו. נדבר על זה קצת היום, ונתחיל מפרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, זו פרשה מאוד חשובה. אמנם פרשה שקשה לקרוא אותה, יש שם הרבה תיאורים של הגלות, אבל צריך לשים לב שכל תיאורי הגלות שנמצאים שם הם כולם מתקיימו אחת לאחת. אפשר למנות אותם, אבל זה לא כל כך נעים למנות אותם. אבל נקרא אותם בשבת. עדיין מסתכל, כל פסוק שם קרה. כל דבר. אני רוצה להתייחס לנקודה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שזה המלחמה. התורה מדגישה את הניצחון במלחמה כשהוא תוצאה ממדרגה רוחנית, ממדרגת לימוד תורה, ממדרגת אהבת השם, ממדרגת דבקות בהשם. התורה אומרת, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם, יש ברכות על הארץ, נתתי גשמיכם בעיתם וכו', וההמשך, הורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדופו, ושוב ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. זה אם בחוקותיי תלכו. ולהפך, ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו, אז התורה חוזרת כמה וכמה פעמים ואומרת, וניגפתם לפני אויביכם ורדו בכם שונאיכם ונסתם ואין רודף אתכם. והיא חוזרת, הרי שם יש שלבים, אם תלכו איתי בקרי, אם תלכו איתי בחמת קרי, אם אדם מתעקש, לא רוצה להבין מה זה קרי, הכל מקרה, הכל מקרה, זה קרי, כן? אם אדם אומר הכל מקרה, במקרה הזה היה בשמחת תורה, ובמקרה הזה, הכל, אדם מסתכל, הוא לא מתבונן. הרמב"ם כותב, זה אכזריות לחשוב ככה. למה? כי הוא, מי שחושב ככה, אז הקדוש ברוך הוא מעורר אותו בדרכים יותר קשות ויותר כואבות. לכן אם אדם רוצה רחמנות על עם ישראל, שלא יגיד זה קרה, לא יגיד זה מקרה, יגיד זה מהשם יתברך, אנחנו צריכים לפתוח את עיניים וללמוד. אז אם תלכו איתו בקרי, ממשיכה התורה ואומרת, לא רק רדו בכם שונאיכם, אלא והבאתי לכם חרב נוקמת נקם ברית, ונאספתם אל עריכם, שלחתי דבר בתוככם, נתתם יד אויב. ואם אדם שוב אומר מקרה, אז הוא כתוב, ואתכם עזרי בגויים, והריקות אחריכם חרב, והנשארים בכם, ותמורך בלבבם, בארצות אויביהם, ורדף אותם כל הנידף, ונסו מנוסת חרב, ונפלו, ואין רודף, וכשלו איש ביחיד, כי מפני חרב ורודף אין, לא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. נורא.
ברוך השם, אנחנו שם לא נמצאים, שזה המדרגות הגרועות יותר של הכישלון, אבל יש מציאות, מדרגות, כמו שאנחנו רואים, יש מדרגות לכישלון ומדרגות להצלחה. אנחנו ברוך השם נמצאים במדרגות ההצלחה, אבל גם שם יש אפשרות, יש מדרגה של מלחמה שבה לא נפקד ממנו איש. גם זה יכול להיות. מדרגות כאלה גם יכולות להיות. יש מדרגות שהקדוש ברוך הוא המם מהומה גדולה עד יישמע דם. גם זה, יש מדרגות בניצחון ובמלחמה. וכל המדרגות הן תוצאה של מדרגה רוחנית. אני רוצה להדגיש משהו שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שהוא צריך, אנחנו נמצאים בהכנה, ל"ג בעומר זה לא אירוע C, זה אירוע הכנה. הכנה למתן תורה, לקבלת תורה יותר נכון. וכמו שכתוב בספרים, אנחנו מתפללים, כל ספירת העומר וכתם כתרים שאיבדנו אותם במעמד הר סיני. אז אני רוצה ללמוד אתכם משהו על הכתרים האלה, שזה מאוד משמעותי לימינו. כולכם מכירים את הגמרא שאומרת שבשעה שיקדימו ישראל לנסה לנשמע, באו 60 ריבו מלאכי השרת, לכל אחד ואחד מסלע קשרו לו שני כתרים, אחד נגד נעשה, אחד כנגד נשמע, כן? וכיוון שחטאו ישראל, ירדו 120 ריבו מלאכי חבלה, פרקום שנאמר, והתנצלו בני ישראל את ידיעה מהר חורב. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבי יוחנן, וכולם זכה משה ומטלם. זאת אומרת, לקח אותם, כותב, אריזה כותב, לקח אותם לפיקדון אצלו, וכשורא שמישהו במדרגה, הוא מחזיר לו, נותן לו את הכתרים שלו, שבת וזה. הוא לא לוקח אותם לעצמו, אז זה נאמר, ישמח משה במתנת חלקו. הוא לא, את שלו, יש לו את שלו, הוא לא חומד חלילה את הכתרים של עם ישראל. אבל בפסיקתא כתוב משהו מעניין. על הפסוק, מה הידך? הידך עדים, עדים, התכשיטים שעם ישראל קיבלו בהר סיני. כמה קישוטים קישטתי אתכם? אמר רבי יוחנן, 60 ריבו מלאכי השרת, וכל אחד ואחד מהם עטרה בידו את ארץ ישראל. רבי אבא בשם רבי יוחנן, אומר דבר מעניין, אומר חוץ מה-60 ריבו האלה ששמו כתרים על ראש עם ישראל, היו עוד 60 ריבו. כתרים, מלאכים אחרים, 120 ריבו מלאכים היו שם. אחד להלבישו עטרה, ואחד לתת להם נשק, ביד. ככה. כמו דעת אמר, כמו שכתוב בפסוק, מוסר מלאכים פיתח, הקדוש ברוך הוא הסיר מאיתנו את העול של פרעה מלך מצרים, ויסור אזור במותניהם, שם להם חגור קרב, אזור, ויסור אזור במותניהם, כך כתוב פה. כך רש"י אומר, בתחילה כשהוא חפץ בהם חוגר חלציהם, ומזרזם כוח, נתן להם כוח, למלוכה, להילחם. אומר על זה הפרי צדיק, הפרי צדיק, הפרי צדיק הכהן מלובלין, כותב על זה. הוא אומר, כנגד הכתרים האלה, אנחנו הרי שמנו אותם פיקדון אצל משה רבנו, נכון? את מה שני הכתרים? כתר אחד כנגד נעשה, כתר אחד כנגד נשמע. כתר אחד כנגד תובנות, וכתר אחד כנגד המעשה, כן? אחד נגד הנשמע, אחד נגד הנעשה. הוא אומר, זה כמו תפילין של ראש ותפילין של יד. כן? שתפילין של ראש הוא כנגד הנשמה שבמוח, והוא כתר על הראש. לכן כתוב על התפילין, ועיקר אלו תפילין. כן? וכך כתוב גם על רבי עקיבא, וכל יקר ראתה עינו, ועינו של רבי עקיבא וחבריו, שהם זכו גם לזה וגם לזה. גם לכוח להילחם, שזה היה הכוח של רבי עקיבא,
שהוא עזר לבר כוכבא להילחם ברומאים לגרש אותם מן הארץ, עד שחטאו ונכשלו, וגם הצד הרוחני שלימד תורה לעם ישראל. כן? וזה מה שכתוב, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. על מה נאמר הפסוק הזה? על תפילין. שתפילין יש להם כוח לתת עוז לישראל, כוח לעם ישראל. כוח לעם ישראל. וזה דבר מאוד עצום, כך כתוב, מספרים על הרבי מחב"ד, אני זוכר את זה, שבששת הימים, כשהייתה מלחמה עם המצרים, עם הסורים, עם הירדנים, אז הוא מאוד עודד את החסידים שלו ללכת לחזק את עם ישראל, להניח תפילין. זה היה דבר חשוב. הוא אמר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. כך הגמרא אומרת, שזה הפסוק, כן? נשבע השם בימינו וזרוע עוזו, ואת הכוח שלו, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. ועל זה נאמר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. וגם אנחנו עכשיו יודעים שבמלחמה הזאת יש הרבה מאוד אנשים שמתחזקים במצוות תפילין. בדרך סיפרו לי על איזו יחידה אחת שהזמינו 30 זוגות תפילין. לא אנשים שהולכים מוזקן ופאות וציציות. וכך גם חדרים שמספרים שיש בזמן הזה הרבה התחזקות במצווה הזאת של התפילין. יש לי איזה חבר אחד חילק 30,000 זוגות תפילין. חובדה, שאתה אומר, איפה מצאת כל כך הרבה זוגות תפילין? איפה, מי יכול לייצר? הוא אומר, מה, יהודים רוצים, מה, נעשה מאמץ. עשה מאמץ, וחיפש, ומצא, והפעיל מערך שלם. כל זה בשביל מה? כי אנחנו במלחמה, והמלחמה נותנת עוז לישראל. אז אם אדם רוצה לעזור לעם ישראל, יחשוב על איזושהי דרך, לחזק אנשים, לתת להם תפילין, לעזור להם להניח תפילין, בעבודה לתת, כל אחד שמניח תפילין, זה העוז של הקדוש ברוך הוא מגיע לעם ישראל. משהו פלא, זה הכוח האלוקי. הכוח האלוקי, איך עם ישראל מנצח? זה לא כוחי ועוצם ידי. וזכרת כי השם אלוקיך, הוא נותן לך כוח לעשות חיל. הוא נותן לך את הכוח. איך נותן לך את הכוח? חכמינו אמרו באמצעות התפילין. כן? ואומר הסמג שהתפילין, גם תפילין של יד, הם עוז לעם ישראל. זה עוז רוחני וזה עוז מעשי. כן? וכתוב על זה שמשה רבנו זכה ומתלם, ונותן אותם לעם ישראל. אז מי לקח אותם? אז זה כתוב ש... זכר רבי עקיבא ולקחם, וכל יקר ראתה עינו, זה רבי עקיבא וחבריו, שראתה עינה מה שלא ראתה עינו של משה רבנו. מבהיל. איך יכול להיות דבר כזה? אבל כך כתוב. ראתה עינה מה שלא ראתה עינו של משה רבנו. מבהיל. מבהיל איזה מדרגה זכו רבי עקיבא וחבריו, שהם זכו למה שלא ראה משה רבנו. כתוב במגלה עמוקות שהם זכו, כתוב שמשה רבנו זכה, ראית את אחוריי ופניי לא יראו, כן? אז כתוב שהוא ראה את קשר של תפילין, הדלת של תפילין, תרגום מנתן אומר את היוד של תפילין, אבל משה, רבי עקיבא זכה לראות גם את השין של התפילין. מה זה, איך זה, כנראה דברים עמוקים, כן? אבל זה מדרגה, כתר עליון לא נגלה, זכה באמת למדרגות מאוד גבוהות. ומסביר הפרי צדיק, בזכות מה זכה, איך זכה, זה דבר שקשור מאוד לימינו. מה היה הטעם שרבי עקיבא זכה למדרגה יותר ממשה רבנו? מה היה? איך קרה? אז הוא אומר, מכיוון שכתוב על רבי עקיבא, שהוא השתוקק כל ימיו לקדש שם השם. כל ימי. הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא לידי ואקיימנו. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך.
כל ימיו היה לו את ההשתוקקות הזאת הגדולה לקדש שם שמיים. כך כל ימיי, הוא אומר, כל ימיי. לא יודע, מה זה כל ימיי? זה כנראה גם לפני התשובה. אבל כל ימיו לפני כן, זה כנראה מדרגה אחרת. כל החיים שלו הוא השתוקק לקדש את שם השם. מכיוון שזו הייתה המדרגה שלו, מפני שהרגיש בנפשו שעל ידי כך הוא זוכה למדרגות, כתוב בספרים, לא אקרא לכם כל מה שכתוב, למקומות שאליו הוא הגיע, בדברים שממש אי אפשר בכלל להכיל אותם. מרוב גודל. וזה היה כתוב רבי עקיבא וחבריו. וזה חדריו של רבי עקיבא. חדריו של רבי עקיבא זה רבי שמעון, זה רבי יהודה, זה רבי מאיר, זה כל התנאים האלה, רבי נחמיה, רבי יוסי, איזה גדולי עולם. הייתה להם מסירות נפש, ואנחנו במסירות נפש הזאת רואים בדור שלנו. כמה וכמה פעמים, לכל זה זכיתי, אבל הייתי במשפחות של גיבורים שמסרו את נפשם למען עם ישראל, ומספרים איזה מלחמה הייתה להם ללכת להגן על עם ישראל. אמרו להם, אתם פטורים? לא פטורים. לא פטורים. עם ישראל במצוקה, לא פטורים. אתם כבר מעבר לגיל. אנחנו ניכנס. ממש, מסירות נפש. שאדם מוסר מעצמו, יש לו את המסירות נפש. כמו רבי עקיבא, הוא זוכה לעשות קידוש השם גדול. אם אתם זוכרים, בשיעור שעבר דיברנו על הכוח המיוחד של רבי עקיבא וחבריו, על איך הם עשו קידוש השם. באמת עשו הרבה קידוש השם בכל תחום, כן? גם בלימוד תורה ברבים, גם בזה שהם עשו את נפשם בפועל, גם בזה שהם, כתוב רבי עקיבא שלימד את מצוות ואהבת לרעך כמוך, שהגמרא אומרת שזה עושה קידוש השם, ולכן כתוב עליו שאתה הוא, אומר עליו רבי דוסה בן ארקינס, אתה הוא עקיבא בן יוסף, ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו. אז יש מצוות קידוש השם, שכל אחד מאיתנו יכול לקיים אותה. אני קצת מרחיב דברים שדיברנו בשבוע שעבר. וזה עבודה, שכל אחד ייקח אותה לעצמו, היא מאוד חשובה. שאדם יכול לקיים מצווה ונקדשתי בתוך בני ישראל, בכל תפילה ותפילה שאדם מתפלל. ואנחנו נלמד ביחד את הסוגיה הזאת, כי היא סוגיה מאוד חשובה. המשנה מסכת מגילה אומרת, אין פורסים את שמע, ואין עוברים לפני התיבה, ואין עושים את כפיהם, ואין קוראים בתורה, ואין מפטירים בנביא, אלא בעשרה. מאיפה לומדים את זה? כתוב, ונקדשתי בתוך בני ישראל, כל דבר שבקדושה, לא יהיה פחות מעשרה. אז כל אחד יכול לשים לב, יש פה איזו שאלה, מה זה כל דבר שבקדושה לא פחות מעשרה? נו, אם אדם מניח תפילין בבית ביחיד, מה, הוא לא... זה דבר שבקדושה. אדם עושה קידוש בבית. דבר שבקדושה, לא? אדם אומר קריאת שמע על המיטה לפני שהוא ישן. זה דבר שבקדושה. מה זה כל דבר שבקדושה לא יהיה פחות מעשרה? אדם לומד תורה, זה לא קדושה, קדושה. אדם מתפלל ביחיד. לפעמים קורה, אדם נאנס, מתפלל ביחיד. זה דבר שבקדושה. אז מה זה כל דבר שבקדושה לא פחות מעשרה? יש דברים מיוחדים שעל זה נאמר. ועל זה הגמרא אומרת את הפסוק, ונקדשתי בתוך בני ישראל. זה אותו פסוק שהם לומדים את מצוות קידוש השם, שרבי עקיבא הקים קהילות ברבים ומסר את נפשו, זה אותו פסוק. מאותו פסוק הגמרא לומדת גם את המצווה, שאדם צריך לעשות קדיש וקדושה וברכו. אז אין פורסים את שמע מהפירוש. אין פורסים את שמע, זה דבר שלא נוהגים אותו היום, אבל רש"י מסביר. אם אנשים התפללו ביחיד והתקבצו עשרה, ואומרים, מה, הפסדנו קדיש? הפסדנו ברכו? מה נעשה? אמרו, נעשה לכם איזה פטנט. מה תעשו? כולכם יחד, תתכנסו עשרה, תגידו קדיש, ברכו,
את ברכת יוצר המאורות, תגידו אותה, ובזה הרווחתם קדיש וברכו, הרווחתם. זה נקרא פורסים, זה רק, לא כל קריאת שמה, הם כבר קראו קריאת שמה, הם רק קראו ביחיד, והם רוצים עכשיו, רוצים עכשיו להגיד קדיש וברכו. אז אומרים, תגידו, קדיש, ברכו, וברכה רבנה של יוצר. זה נקרא פורסים את, על, על שמה. ואין עוברים לפני הטבע. זה הכוונה, חזרת השעץ, שאומרים קדושה. אז גם זה צריך להיות בעשרה. כך כתוב. ואין עושים את כפיהם, גם זה צריך עשרה, כי זה דבר שבקדושה. זאת אומרת, יכול מישהו לבוא לכהן, יגיד לו, תשמע, תברך אותי. הוא יכול לברך אותו. כהן הולך ברחוב. כמה פעמים אני פגשתי כהנים, אמרתי להם, אתה אומר לי, תברך, אני חייב לברך אותך. אתה, מה לעשות? אמור להם, אתה אמרת, ביקשת, אני חייב לברך, מצוות עשה מן התורה. אבל ברכת כהנים, כמו שאנחנו עושים בבית כנסת, זה צריך עשרה, כן? למה? שכתוב, אומר את זה, הר"ן אומר את זה, יש פסוק מיוחד, שכתוב, כה תברכו את בני ישראל. בני ישראל זה לא ברכה לאחד, זה ברכה לרבים. בני ישראל זה עשרה, כן? והם קוראים בתורה, מה זה הם קוראים בתורה? קריאת התורה שמדובר עליה, זה הקריאה בתורה שאנחנו קוראים בבית כנסת. זה לא קריאה, כל לימוד תורה אתה יכול ללמוד גם ביחיד. אבל קריאה בתורה שאתה קורא בבית כנסת, יש לה דין מיוחד. אומר השולחן ערוך, בקריאה בתורה שקוראים בבית כנסת צריך לקרוא מעומד. כשאתה לומד, אתה יכול ללמוד בישיבה. למה אתה צריך לקרוא מעומד? מכיוון שבמעמד הר סיני כתוב, ואתה פה עמוד עמדי. משמע, אפילו הקדוש ברוך הוא המקרא למשה, היה עומד. וגם כל עם ישראל היו עומדים מפני אימת הקדוש ברוך הוא נותן אותה. זאת אומרת, קריאה בתורה שאנחנו קוראים בבית כנסת, זה שחזור מעמד הר סיני. זה לא כמו שאתה לומד תורה לעצמך, שזה שיהיה חשוב מאוד. זה כמו מעמד הר סיני, אז לכן קוראים אותו רק בעשרה. ממש כך, כן? ואמרים לנו עוד, כשם שניתנה באימה, כך אנו צריכים לנהוג בה באימה. זאת אומרת, אדם קורא, שומע קריאת התורה, הוא צריך לעמוד, לשבת באימה. בפחד. זה קריאת התורה. לכן צריכים, בקריאת התורה צריכים עשרה. ולמה צריך הפטרה בעשרה? כן? זה שואל הרשב"א. מלם, קריאה בתורה, אנחנו מבינים. למה הפטרה גם כתוב, אין מפטירים בנביא בפחות מעשרה. האדם לא יכול לקרוא פרק בישעיהו, לא יכול לקרוא הפטרה, יקרא. הכוונה עם הברכות, נכון? אז אומר הרב סולובייצ'יק, שכל ההפטרה שאנחנו קוראים, היא למעשה המשך של קריאת התורה. זאת אומרת, כתוב שכל דברי הנביאים רמוזים בתורה. אלמלא חטוא ישראל, לא היו צריכים לקבל רק ספר, חמישה חומשי תורה וספר יהושע בלבד. לא היו צריכים את ישעיהו וירמיהו ויחזקאל. כל מה שכתוב בישעיהו וירמיהו, כל הנביאים, כשעם ישראל חטא, אז באו הנביאים, אמרו להם, אנחנו, בואו נסביר לכם את התורה, בואו נראה לכם את התורה. זאת אומרת, כל דברי הנביאים, הם למעשה בשביל להחדיר בעם ישראל את התורה. אם לא הבנת מה כתוב בספר דברים, טוב, בוא נאמר לך בישעיהו. אם לא הבנת מה כתוב בספר שמות, אז בוא נראה לך את זה בפרקים של ירמיהו, בנבואות ירמיהו וכל האחרים. זאת אומרת, כל הנבואות הם המשך למעמד הר סיני. לכן גם את הנבואות האלה אנחנו אומרים אותן בעשרה. אז זה ההסבר של כל הדברים האלה שאנחנו עושים אותם בעשרה, כי אנחנו רוצים, זה לא רגיל, זה ממש השראת שכינה. ונקדשתי בתוך בני ישראל. כשאדם אומר קדיש,
או קדושה, או ברכו, כל הדברים האלה הם דברים שהם יוצרים קדושה בעם ישראל. אני אקרא לכם את מה שכותב על זה בזוהר, דברים מאוד מבהילים, והאריזה כותב את זה, כן? אומר הזוהר, פקוד הדה לקד שלה בכל יומה, לסלקה קדושתי מיטתה לאלה. המצווה שנקדשתי בתוך בני ישראל זה בכל יום. בכל יום. וזה מעלה את הקדושה מלמטה למעלה. כן? ויש פה עוד הרבה הסברים, וכך כותב בן איש חי, פרשת תרומה. קודם הקדושה יכוון, של הקדושה יכוון האדם לקיים מצוות עשה זו, שנצטווינו ונקדשתי בתוך בני ישראל. ופרשו בזוהר הקדוש שנתחייבנו לקדש שמו יתברך בסוד קדושת נקדישך ונעריצך. וגם כשאתה אומר מלוא כל הארץ כבודו, זה עוד סוג של קדושה. זה מדרגה אחת, זה מדרגה שנייה. וגם כשאתה אומר אם לא השם לעולם, אז מה אתה אומר? שמלכות השם תהיה בכל העולם. נכון? אז זה קדושה. הקדושה. תרשו לי רגע טיפה להרחיב את זה. גם קדיש, מה אתה אומר בקדיש? יבוא יום ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בכל העולם, לעלם ולעלמי עלמיה. זה מה שאתה אומר בקדיש, נכון? שיתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנסה. זה מה שיקרה. ומה אתה אומר בקדושה? אותו דבר. ימלוך השם על כל העולם. זה מה שאתה אומר כמה פעמים ביום בקדושה וכמה פעמים ביום בקדיש. וזה מאוד חשוב. שואלים אתכם מה יהיה? מה יהיה? עכשיו הוא האג אלה ככה צווים לנתניהו. מה יהיה? יש מרבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. מה יהיה? אם לא חשם לעולם, אלוהי יחציון לדור ודור אלוהי. אבל מה נעשה? מה למהג? הקדוש ברוך הוא יותר חזק מהם. ומה נעשה עם ביידן? מלא כל הארץ כבודו, לא של ביידן, שלא. ברוך שם כבוד מלכותו על כל העולם. ומי שאומר לא יודע, הוא טעה. הוא טעה. אדם צריך לומר, מה זאת אומרת מה יהיה? אנחנו הולכים לגאולה, מה אתה לא מבין? מה כדי שקדוש הוא עושה חצי עבודה? זה נקרא, זה מה שאתה אומר כל קדיש. לא פעם ביום. כמה פעמים, שלא תתדבל. ומה זה חילול השם? מה זה חילול השם? הגמרא אומרת, מה זה העבירה הכי חמורה שיש חילול השם? נכון? ונגלה באוזני השם צבקות, אם יכופר האבון, זה נעשה לכם מה אתם מותון. איזה אבון השם ירחם? אין לו כפרה, לא יום כיפור ולא יסורים ולא תשוב. איזה אבון? אומרת הגמרא, חילול השם. מה זה חילול השם? מה זה אבון של חילול השם? תקשיבו טוב טוב למילים. זה אלה שאומרים, אכול ושתו כי מחר נמות. המדינה הולכת להתפרק, אז בוא נחגוג. הרוג בצר, בבקר, שחוט הצון. מה הולך לקרות? הכל הולך להתפרק. מה, אתם לא יודעים? עוד מעט האוזון יתפזר, והקרחונים ינמסו, והעולם יוצף, והלכה כל היום. ממילא, מה זה יאללה? מחר למות. אני זוכר פעם, אנשים פחדו, עוד מעט יבוא איזה אסטרואיד, יפוצץ את כדור הארץ. טוב, אם ככה, העולם הולך להתפוצץ ממילא, אז מה? אני זוכר לפני כן היה פעם, היו אומרים, מה, אתה לא מבין? יהיה חורף גרעיני. יהיה מלחמת עולם בין סין, בארצות הברית לרוסיה, אז היה שתי מעצמות. לכל אחד יש אלפי טילים של נשק גרעיני, זה יראה על זה, הוא יראה על זה, מה זה בטוח יקרה, לא? ואז יהיה חורף גרעיני, וכל העולם פשוט יישרף, והכל יעלה באש, מחר למות. הנה אנוכי הולך למות, ימד אותנו עשיו הרשע.
נכון? זה החילול השם. מה יהיה? יהיה רע. זה הדיבור של אסף. החום שאותו כמחר נמות, זה הדיבור של חילול השם, שאין עליו מחילה. דיבור של קדוש השם, הולך להיות טוב, ומחר יהיה עוד יותר טוב. אמן ואמן. מה יהיה? אמרת בקדיש. מה, אתה לא שמעת מה אמרת בקדיש? מה יהיה? לא שמעת את הקדושה? מה יהיה? לא שמעת את ברכו שאמרת? לא שמעת את ההפטרה של ישעיה? מה שמספר לך זה גאולה תהיה? מה, לא קראת? והולך אתכם כמו מיעוט? לא קראת בפרשת בחוקותיי? ונפלו אויביכם לפניכם לחרב? מה הדברים האלה נמחקו פתאום? חס ושלום. קדושה זה לדעת שהולך להיות קידוש השם גדול. זה לא לעצום את העיניים ולהגיד חמאס מורתע. זה לא. לא, זה כן לפקוח את העיניים. יש, עדיין יכול לעשות טעויות. כל הפרשה זה הטעויות שאנשים יכולים לעשות. כן? לא שאדם יחיה באשליות, חלילה. לא. אבל המגמה הכללית של עם ישראל, והמגמה הכללית של העולם כולו, היא לטוב. לטוב. ומי שאומר לרע, תראו, תראה מה קרה לאסב הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? מהלמה זה לי בכורה, הוא מכר את הבכורה שלו, בנזיד עדשים, נכון? מה, הולך למות. הוא לא מת. הוא חי כמו יעקב כמעט, נכון? אפילו יותר. נקבר באותו יום, אבל באמת הוא הפרש, נכון? של כמה עשרות ימים, של חודשיים בערך. הוא מת אחריו. הוא נועד לפניו ומת אחריו. אבל בגלל העיני הנוכי הולך למות, אז גם את, גם את הברכות הוא הפסיד. והוא צועק צעקה גדולה ומרה. הכל מתוך המחשבה, הכל הולך להתפוצץ ממילא. יש כאלה שמאוד מתלהבים לומר, מדינת ישראל לא תשרוד. יש עיתונאים אלופים בזה. עוד מעט, הכל פה יתפרק, עוד מעט, כולם יברחו לאירופה, ועוד מעט, יתחבו את האחרון שיצא בלוד, יחבא את החשמל. כל הדיבורים האלה, חילול השם. וכל הדיבורים שיהיה טוב, זה קידוש השם. זה המשמעות של קדיש, זאת המשמעות של קדושה, זאת המשמעות של ברכו, ואת המשפטים האלה צריך לומר ברבים. את הקדושה אומרים ברבים, כדי שכולם ישמעו, למה אולי יש מישהו שמע ערוץ 12, והוא בדיכאון. חזק אותו. חזק אותו, שישמע דברים טובים. אולי הוא קרא איזה עיתון, הוא חושב שהכל הולך פה להתפרק, שלוקים נרדם, יושן. לא יאף ולא ייגע אין חקר לתמונתו. לא ייטוש השם את עמו ונחלתו לא יעזוב. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. זה תפקידנו. ולא לא פעם אחת בשנה. ולא פעם אחת ביום. כל יום. כל תפילה. כל פעם שאתה לומד תורה אתה אומר קדיש. שזה מה שכתוב בו. התגדל והתקדש מרבה. שם השם הולך עוד ועוד יותר להתגדל בעולם. והרשעה, וכל בני בשר יקרו בשמך, להפנות אליך כל רשעי הארץ, כל הרשעים, או יישרפו או יחזרו בתשובה. יפנו לקדוש ברוך הוא. יקראו בשמך. והלילים קראתי קראתו. היום קל לראות את זה. תחשבו על ישעיהו. לפני 2500 שנה, שכל העולם כולו היה מלא עבודה זרה, מקצה לקצה. לא היה מקום אחד שלא היה. וכתוב על עומרי, תקופה של עומרי, על כל תלם ותלם בארץ ישראל היו מעמידים עבודה זרה. אתם מבינים כמה עבודה זרה היה? כל תלם.
אדם חורש בשדה שלו, המחרשה עושה כל חצי מטר תלם, על כל תלם היו תוקעים. ככה היה מלא העולם עבודה זרה, כל כך קליפה הייתה, אמר ישעיהו, זה זמני. ביום ההוא ישליך האדם את אלילי כספו ואת אלילי זהבו. אמרו לה, ישעיהו, מה אתה אומר שטויות? מי ישליך? אמר להם, ישעיהו, שמעתם מה אמרתי? תכתבו את זה על ספר, חכו 2000 שנה ונראה אם זה צודק או לא. אמרו לי, ישעיהו, אתה מבזה את עצמך? אין סיכוי. כל כדור הארץ מלא עבודה זרה, מה אתה אומר, יזרקו את הבא. כן, זה מה שיקרה. אך קראנו בהפטרה, שאומר חנמאל בן דודו של, של ירמיהו, בוא תקנה את השדה, אומר ירמיהו, אהה, השם אלוקים, איך אתה מלא אותה? תראה, כסדים בו כובשים את ירושלים. מה אתה אומר לקנות את השדה? אומר, כן, כן, תקנה את השדה, תכתוב בספר, שים את זה בכלי חרס, למה אני עמדו ימים רבים, אתה עוד תראה שזה יקרה. איך אומר לא יקרה? איך יקרה דבר כזה? מה? יקרה, אני אלוקים לא אומר סתם דברים. אני אומר, זה יקרה. זה קידוש השם. להיות בטוחים בישועתו של הקדוש ברוך הוא. וחילול השם, זה לא להיות בטוחים. ויש מלחמה בעולם, בין מקדשי השם לבין מחללי השם. ואנחנו בכל קדיש אומרים, אנחנו בוטחים בשמך באמת. מה שהבטחת, אנחנו יודעים שזה יהיה. ואדם צריך לכוון. לכוון. לכוון על עצמו, לכוון על אחרים. כתוב שאדם אומר, יש מרבה, צריך לומר את זה בכל כוחו. אז יש פה איזה אחד פה, בכנסת השני, שאומרו, יש מרבה, צועק. לא ככה. אבל, עם כל הנשמה תגיד, שאנשים הבינו שאתה לא אומר את זה צפצוף הזרזיר והעורב, אתה אומר את זה עם כל הנשמה. כל קדושה, באימה, בהירה, ברעדה, יש לך זכות לקיים מצוות עשה מן התורה ונקדשתי בתוך בני ישראל. איזה זכות זאת? זכות עצומה. זכות עצומה. יכולים לקיים אותה כמה פעמים ביום. כך כותב הבן ישחי, כמה זה חשוב לכוון בזה. הרב בסידור טוב שלו, תסתכלו לפני הקדושה, הוא כותב כמה זה חשוב לכוון. לפני כל קדושה. כך כותב כף החיים, כמה זה חשוב, זה הזוהר. המקור הוא בדברי הזוהר. וזה לא רק בתפילה, אלא בעבודה. שואלים אותך, אדם בא, אתה רואה מישהו בא לעבודה, קצת מדוכדך, לא יודע, הסתכל בערוצים הלא נכונים. אתה תופס אותו, אתה אומר לו, אחי, עם ישראל חי! נהיה לנו ולא ישן שומר ישראל. תחזק אותו. למה יש אנשים, פגשתי, אני אומר לכם, פגשתי מישהו. מישהו, זה פרופסור באוניברסיטה בתל אביב. אמר לי, הרב, אני הייתי בטיפול נמרץ. אני אומר לו, מה, למה היית בטיפול נמרץ? אמר, אני מפחד שהמתנה תתפרק עוד מעט. אמרתי לו, אתה פרופסור חכם, חשוב. מה זה? מי, למה תתפרק? למה תתפרק? אני יודע, אתם רוצים לחמת עולם שלישית. אמרתי לו, מי רוצים לחמת עולם שלישית? אתם הדתיים. אמרתי לו, לא, אנחנו לא רוצים. לא. אבל ככה אמרו לי. מה אמרו לך? אז אם תשאל אותי, אני אומר לך, לא. אנחנו רוצים שלום. עושה שלום עם רומא ועושה שלום עלינו. אתם רוצים שלום? אתם הדתיים? באמת אתם רוצים שלום? ולא כן, מה לעשות? אנחנו רק פוגשים אחד, אתם אומרים שלום. כל התפילה המלאה שלו. אתה, כל ברכת, מה, כל, מה? באמת ככה? באמת? תראה לי, אני פותח, מראה לו, אוי, אוי, טוב. סתם לקחתי כדורים, אה? סתם הלכתי לטיפול נמרץ. תפקידנו בתוך בני ישראל. בתוך בני ישראל. זה התפקיד שלנו. צריך לדעת את זה. זה קידוש השם, הפכו חילול השם. לכן הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. כמו כל הדברים האלה. גם כשאדם אומר, השם מלך, השם מלך, השם לא יכול לעבד, זה לא מלא דבר שבקדושה. אדם יכול לומר אותו, גם ביחיד, מותר לומר אותו, אבל אנחנו משתדלים כן לומר אותו, ולעמוד, ולכוון. לכוון, זה טוב, זה אדם צריך לכוון. אדם יכול לקדש את שם השם לא רק במקומות שכתוב. למשל, הזכרנו מקודם תפילה, נכון?
תפילה, אדם יכול להתפלל גם ביחיד. אבל יש חשיבות לאדם לשני להתפלל בעשרה. כתוב בהלכה, אם אדם אומר לו, יש במרחק 4 מילים, זה בערך 4 קילומטר, קצת פחות, מניין צריך לנסוע לשם. כך, כתוב, כן? וישתדל אדם להתפעל בכנסת עם הציבור. למה? הרי תפילה ביחיד זה מועילה. לא, זה נכון. אבל שאתה אומר, תהילת השם ידבר פי, ויברח כל בשר שם, זה גם קדיש, לא? אתה אומר, יברח כל בשר שם קודשו לעולם ועד, זה לא, זה כמו, זה כמו קדיש. נכון, אתה יכול לומר אותו ביחיד. עדיף שתאמר אותו בציבור. אתה אומר קדושת יוצר, אתה יכול לומר אותו ביחיד, יש מחלוקת בזה בין הראשונים. יש דעת הרן אומרת, לא, אז גם קדושת יוצר צריך לומר בציבור. אבל יש דעה, הלכה, להלכה אפשר לומר, אומרים, אנחנו משתדלים, גם קדושת יוצר, לומר אותה כולם יחד. נכון? למה? אם אתה יכול, אתה יכול לקדש את השם לא רק בקדיש. באוטובוס אתה גם יכול לקדש את השם. בעבודה אתה גם יכול, בבית אתה יכול לקדש את השם. בעוד קטעים בתפילה אתה יכול לקדש את השם. וגם בלימוד תורה. אדם בלימוד תורה, יכול ללמוד תורה ביחיד. אבל כתוב מפורש בשולחן ערוך, אחרי שיצא מבית הכנסת, ילך לבית המדרש, כי לימוד תורה בבית המדרש, המעלה שלו הרבה יותר גדולה. ילך לבית המדרש, זה חשוב מאוד, שילמד את הלימוד תורה שלו בבית המדרש, כן? ואף מי שאינו יודע ללמוד, ילך לבית המדרש ושכר הליכה בידו. לך לבית המדרש, תשמע אחרים לומדים. תשמע, תשמע פה מילה, שם מילה, תהיה באווירה של קדושה, של לימוד תורה ברבים, זה דבר מאוד חשוב. וגם, אנחנו למשל עושים זימון. נכון? אתה יכול ללכת ברכת המזון ביחיד. אבל אתה אומר, לא, עדיף בשלושה. אם שלושה אכלו, לא יוכלים להתפרק, הם צריכים ביחד. למה? כי כתוב בפסוק, גדלו להשם איתי, ונרוממה שמו יחדיו. זה חשוב שנעשה את זה ביחד. אפשר ביחיד, אבל אם אתה יכול ונקדשתי בתוך בני ישראל, עדיף. כי שם השם יקרא, אבו גודל אלינו. אתה יכול ביחיד, אתה יכול בגודל, ברוב עם, זה הרבה יותר חשוב. ואם יש 10, אז כתוב שאסור לחלק, עדיף ב10. זה הרבה יותר משמעותי, אתה אומר אלוקנו, נברך לאלוקנו, אתה יותר, יותר קידוש השם, הקידוש השם הרבה יותר משמעותי. את הדברים האלה אדם צריך לדעת שיש, נכון, קדיש, קדושה וברכו הם רק ב10. אבל יש דברים אחרים שמותר גם ביחיד, ועדיף שיהיה ברוב עם, היה כתוב קריאת מגילה למשל, מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה. אז אומרים הראשונים, מה הכוונה מבטלים? מה וכי מקרא מגילה? זה לא תלמוד תורה. גם מקרא מגילה הוא חלק מהתורה, נכון? מה זה מבטלים מקרא למגילה תלמוד תורה? ברבים! כך אומרת הגמרא, אתה יכול לקרוא מגילה לבד בבית, אתה יכול לקרוא באיזה בכנסת, כהנים בעבודתם, מפסיקים מעבודתם והולכים במקום שיש רוב עם לקרוא מקרא מגילה. למה? ונקדשתי בתוך בני ישראל. כדי שאנשים יקשיבו למקרא מגילה, יגידו, כן, השם האלוקים. השם האלוקים. גם אנחנו לא רואים אותו, הוא נמצא, עובד מאחרי הקלעים. ויפנימו ויראו ויעשו את זה כמה שיותר. מכובד, לרומם את בית אלוהינו. אז לא רק לרומם את בית הכנסת ואת בית המדרש שיפה כמו המקום הזה וכמו בתי כנסת אחרים, אלא גם האופן שבו אתה עושה את זה, זה באופן שמרומם, שאנשים יקשיבו. שוב, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ויש דיון מעניין. יש בגמרא, כתוב, מי שנכנס לבית כנסת
ומצא ציבור שמתפללים. הוא נכנס, קצת איחר, הם כבר אומרים 18. מה צריך לעשות? להציץ בתוך הסידור של מי שמתפלל, ולראות איפה נמצא. כן? אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור למודים, יתפלל. ואם לאו, אה, יתפלל. יחכה לשלם ויתפלו אחר כך, יתפלל ביחיד אחר כך. למה? כי חשוב שאתה תהיה יחד איתם במודים. רבי יהושע בן לוי חולק על הרבונה ואומר, אם יכול להתחיל לגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, יתפלל, ואם לאו, אל יתפלל. אז אומרת הגמרא, מה שורש המחלוקת בין רבונה לבין רבי יהושע בן לוי? למה רבונה אומר, ישער אם יכול להגיע למודים, ורבי יהושע בן לוי אומר, ישער אם יכול להגיע לקדושה? והמחלוקת ביניהם, מר סבר, זאת אומרת רבונה סבר, שיחיד יכול לומר קדושה. ומר סבר, אין יחיד יכול לומר קדושה. מקשה הריטב"א, אחד מן הראשונים, אומר, מה? מה רבונה חושב שיחיד יכול לומר קדושה? הרי אמרנו ונקדשתי בתוך בני ישראל, נכון? שקדושה צריכה להיות בציבור, לא מיחיד. מה, אז מה הפירוש? אומר הריטב"א במסכת מגילה, דבר מעניין. הוא אומר שהכוונה היא שיש עשרה, אבל הם לא שומעים את הקדושה שהוא אומר. הוא אומר, הם כבר התפללו. יש עשרה בית כנסת, זה קורא תהילים, זה קורא זוהר, זה קורא חוק לישראל. והוא, האם הוא יכול לומר קדושה כי יש עשרה? או שצריך שכל העשרה יקשיבו לקדושה. אומר אבונה, אם יש עשרה, שכינה שורה. אם שכינה שורה, אתה יכול לומר קדושה על הסדר, כרגיל. הלכה לא ככה. הלכה אומרת שכולם צריכים לשמוע את הקדושה. אתה רוצה לומר קדושה? אז תגיד להם כולם, אני רגע, צריך קדושה, אתם רוצים לעזור לי להצטרף? ואז הם מצטרפים לקדושה. אבל בינו לבין עצמו לא יכול לומר קדושה. כן? כך פוסק הריטב"א. והדבר הזה הוא דבר מאוד משמעותי. איך אם אדם מגיע לבית כנסת, הוא לא יתפלל, אז אם כתוב בהלכה, נקרא לכם את ההלכה שאומרת, שכשאדם מגיע לבית כנסת, הוא צריך לחפש סיור שישה שלא מתפללים. אבל היא לא מצאה שישה שלא התפללו. כן? הנה נקרא לכם. אז אפילו יחיד. אפילו יחיד יכול להתפלל ולאסוף עשרה שלא התפללו. עדיף שיהיה ברבים, כמו שאמרנו. ויש אפילו הלכה מאוד חשובה. מה קורה עם אדם, זה שואלים אותי הרבה פעמים, זה שאלה נפוצה, ברוך השם שנפוצה. אדם התפלל, תפילת 18, והאריך בתפילה. איך בתפילה? כתוב שהגאון הזה נפטיפרתנו, בא לרבי יוסף חיים, היה מאריך בתפילה. אמרו לו, מה עם קדושה? הפסדת הקדושה. זה תעשה מן התורה, אמרנו, ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז מה יעשה? אומר השולחן ערוך, במקרה כזה, אדם צריך לשתוק ולהקשיב לשליח הציבור. אמרו לו, רגע, למה זה מועיל? שומע כקורא? אם זה כמו קורא, אז עשית הפסקה בתפילה. הפסקה. לא, אמרו, זה לא הפסקה, זה כמו קורא, זה לא ממש קורא. ומותר לאדם לשתוק כדי להפסיק. לא מותר, צריך אפילו. לקדיש, לקדושה ולברכו. זאת אומרת, אדם מתפלל תפילת 18, כן? והאריך בתפילה, והציבור כבר, השליח ציבור כבר התחיל והגיע לקדושה. אז לכתחיל, אדם צריך לעשות מאמץ, להתפלל באופן שיהיה עם הקדושה. אמרנו שאם נכנס מאוחר במיוחד, אז יישאר אם יוכל להגיע לקדושה. אבל אם אדם חיוון,
אז הוא כותב, הבן איש חי, הזכות של הציבור מועילה גם לו. הכוונה שלו בתפילה מועילה לציבור, והעניית הקדושה של הציבור מועילה לו. ככה יש ישראל עריבים זה לזה. אבל זה צריך אדם לשים לב. למה אדם צריך באמצע 18 להפסיק? לא, לא, לא לענות, אבל להקשיב לקדיש. להקשיב לקדושה, להקשיב לברכו. למה? כי זה מצווה אדירה. יש אומרים לא צריך. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה שאתה אומר, אתה חונן, או אתה אומר, אתה חוננתנו, או שאתה אומר קדושה. זה התפילה וזה התפילה, למה אתה צריך להפסיק? אבל שולחן ערוך לא פוסק ככה. שולחן ערוך אומר, אתה שומע קדיש וקדושה וברכו, תקשיב את ה... לקדיש, קדושה וברכו, תקשיב. תקשיב ותכוון. כי הם חשובים מאוד. הם מצוות עשה מן התורה. לא סתם מצוות עשה, אחת המצוות החשובות ביותר, בשביל זה האדם נברא. עמזו יצרת לי תהילתי יספרו. תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אם אנחנו נאמר תהילת השם, כמו שצריך, בסוף גם הגויים ישמעו. עד כדי כך, יש גמרא בסנהדרין אומרת, מה הדין? האם, אם יש 9 יהודים בבית כנסת ואחד גוי, האם מותר לומר קדושה? אתה אומר, מה, גם מה השאלה? בוודאי שלא, מה זה, זה וכי גוי מצטרף למניין. גוי לא מצטרף, והגמרא שואלת. למה הגמרא שואלת? מה עומד ביסוד השאלה? התשובה היא שקידוש השם בסוף צריך להיות לעיני עמים רבים. ככה פסוק אומר ביחזקאל, הוא כותב את זה, יחזקאל בכמה מקומות, והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני עמים רבים. וידעו כי אני השם. זאת אומרת, מצוות קידוש השם בסוף היא בכל העולם. אבל זה מתחיל בתהילת השם מדבר פי. כשאני אומר את תהילת השם, אז בסוף, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. וזה האשרי יושב בתך, שכל האשרי יושב בתך זה עניינו. גדול השם מולן מאוד, גדול אותך, דור ודור ישבח מעשיך, גבורותיך, יגידו, אדר כבוד עדיך, עבדים פלורתיך, זה... המזמור הזה הוא קדוש השם. אם אדם לא כיוון ופותח את ידיך, אז אדם לא יגיד, אני טוב, את כל אשר יושב אותך תכוון. כתוב שכל מי שאומר תהילה דוד, 3 פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אז כתוב בספרים, מה זה כוונה? הוא אומר את זה בכוונה, בהתלהבות, עם הלב. למה זה כל כך משמעותי? כי זה כמו קדיש. זה כמו קדיש. זה המצווה החשובה של הבן אדם. ונקדשתי בתוך בני ישראל. אבל לא רק בתוך בני ישראל, התגדלתי והתקדשתי ונודעתי אל העמים רבים. זה השלוש הבתיך. אתה אומר אותו כאילו אמרת קדיש. אז נכון, על פי הלכה אתה יכול לומר אותו ביחיד. אבל אם תאמר אותו עם הציבור, אם תאמר אותו בכוונה, אם תאמר אותו מהלב, אם תאמר אותו באמת, לא מנסים לעבור לחוץ. אם אתה אומר אותו כמו... או שאתה אומר עלינו לשבח. כתוב עוד דבר, עלינו לשבח אדם צריך... גם עלינו לשבח, מה עניינו? אותו דבר, זה התוכן שלו. מה עלינו לשבח? וכל בני בשר יקרו בשמך. להפנות אליך כל ראשי הארץ. יקירו וידעו כל השבט אבל. כי לך עתיך כל ביוחתי שווה כל לשון. זה התוכן, התוכן של השבח, של עלינו לשבח. שאדם צריך... לומר אותו בכוונת מכוון. גם בזה אדם, ברוב חשיבותו, אנחנו אומרים אותו בעמידה. למה אתה אומר, כמו שאתה אומר השם אליך, השם אליך, השם לכל עולם, ואתה אומר אותו בעמידה. נכון? אתה רוצה שהדברים האלה יישמעו, ייכנסו בלב שלך, בלב של כולם. זה דבר שמה ישראל.
גם שמע ישראל אדם צריך לומר אותו בקול. למה? כי בשמע ישראל אדם, אדם מקיים מצוות קידוש השם. כשאתה אומר, עם ישראל תשמע. למי אתה אומר שמע ישראל? עם ישראל! אתם שומעים בתל אביב, שומעים בחיפה. היי, באילת אתם שומעים. צפת שומעים. זה שמע ישראל. שמע ישראל, אתה אומר, עם ישראל, אתה שומע? גם אני חלק מהעם ישראל, כן? גם אני שומע. אבל כן, אתה מדבר לעם ישראל. לכן אנחנו צריכים לומר את זה בקול. עם ישראל, תקשיב. השם אלוקנו, היום הוא רק על עם ישראל, עוד מעט, אהפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. זה השם אלוקנו, השם אחד, ככה רש"י מסביר. וזה חשוב. וזה חשוב שנזכיר את הדיבור הזה, כי זה, במילה הזאת יש קידוש השם. אתם רואים כמה, כמה מקומות בתפילה, הזכרתי חלקם, יש עוד אחרים, אבל כמה מקומות בתפילה כולם עוסקים בקידוש השם, באמירה הברורה, הפך מה שאומר עשיו. הפך מה שאומרים חללי שם השם שהיו בדורות ההם, שאמרו, אכול ושתוק כי מחר נמות. הפך מה שאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות. הפך כל הפסימים שאומרים, עוד מעט העולם יחרב. אנחנו אומרים, העולם ייבנה, ויהיה יותר טוב בעולם, ואל תקשיבו לכל אלה שמפחידים אתכם, שאומרים, אם יהיו עוד ילדים, העולם יתפורר. היה לפני כמה שנים, אי סיפור, יש לנו 3 דקות, אספר לכם אותו. לפני 50 שנה בערך, היה אחד, קראו לו פול ארליך, כתב ספר, שהפך להיות ספר עולמי. שם הספר, קראו לו פיצוץ אוכלוסין. בתקופה ההיא, שהוא כתב את הספר, היו בעולם, אני חושב, 3 מיליארד אנשים. היום יש 8 מיליארד. הוא אמר, חייבים לעצור את הילודה. למה? אם יהיו עוד ילדים בעולם, לא יהיה מספיק מים, לא יהיה מספיק אוכל, לא יהיה מספיק דלק. אנשים יריבו יוחד עם השני, העולם מתפוצץ. תגידו, אתה מה? משוגע, כתב ספר. לא? הספר הזה תורגם לעשרות שפות, נפוץ בכל העולם. אסון יהיה אם יהיו ילדים. המצווה הגדולה ביותר שיכולה להיות זה אל תלדו ילדים כמו פרו. ויש שם הספר, פיצוץ אוכלוסין. התפרסם בכל העולם הספר הזה. במדינות, קראו, ראשי המדינות קראו את הספר הזה, ראשי הממשלות, אמרו, טוב, בוא נעשה צמצום ילודה. ובאירופה ובאמריקה, והשקיעו בזה מיליארדים. למה שלא יהיה פיצוץ, העולם לא יתפוצץ פתאום כמו איזה רימון. היה זה אחר, מישהו אחר, תבקח איתו, אמרו לו, מה אתה מדבר שטויות? יש מקום בעולם לעוד מיליארד ועוד מיליארד. אמרו לו, מה, התווכחו? אמרו, בוא נעשה התערבות. התערבו ביניהם, התערבות ל10 שנים. בינתיים העולם מתפתח, במקום 3 מיליארד יהיה 4 מיליארד. האם מחיר המתכת יעלה או ירד? מחיר הדלק יעלה או ירד? מחיר החיטה יעלה, הוא אומר, מה? 10 שנים? 4 מיליארד? המחיר יקפוץ ב2. אמרו, תראה, כמה שיש יותר ילדים, יש יותר ברכה. ויכוח, התווכחו באיזו אוניברסיטה, ישבו, כתבו את תנאי החוזה וכו'. עבר 10 שנים, נהיה בעולם עוד מיליארד אנשים, וכל המחירים ירדו. אז הפול ארליך הזה, אמרו לו, נו, מה אתה אומר? הפסדת בהתערבות. אמרו, לא הפסדתי, כנראה לא הסברתי טוב את עצמי. מכאן תבינו, זה תנועת נפש. יש תנועת נפש שאומרת, איי, אסון הולך ליפול עלינו. נהנים מהרעיון, כן? זה חילול השם. קידוש השם, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. תודה רבה למורנו ורבנו הרב שמואל ליאור רב הראש לצפת על עוד שיעור שנותן לנו הסתכלות פנימית ועמוקה לתהליכים שהקדוש ברוך הוא עושה. שכוח גדול למורנו ורבנו הרב שמואל ליאור רב הראש לצפת. ואני רוצה לסיים אתכם את התוכנית של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בחוקותיי תשפ"ד, אבל לפני שאנחנו נזכיר למאזינים שלנו שכל יום חמישי כאן בעד גלי ישראל ב-12 בצהריים אנחנו נפגשים מורנו ורבנו בתוכנית חיים כהלכה לשאלות ותשובות עם מאזינים. ניפגש ומחר בעזרת השם. עד אז לילה טוב, בשורות טובות, ובעזרת השם.